פה, זה הנפילה הכי גדולה. זה נקודה. אני קצת נפתח פתח להתבונן בנקודה הזאת. עוד היבט, למה בעצם, מה זה הנקודה של התחברות עם הקדוש ברוך הוא דווקא בזמני החושך? ומה אנחנו יכולים להבין על זה? באמת זה עמוק, זה עומק בתוך עומק הדבר הזה. אבל אחד הבחינות כתוב, לתאווה יבקש נפרד. בחטא אדם הראשון נולדו בתוך הנשמות שלנו כל מיני בחינות של היצרה. זה מה שההתקשרות של הנשמות עם הלא טוב. והרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, אומר, ואין לשער את גודל ההתקשרות שבתוך הנפש רוח נשמה שלנו מעובב שם היצרה. אז אנחנו מעובבים מאוד עם היצרה, והעבודה שלנו זה בעצם הבירור הזה. לברר את היצרה מתוכנו, להבין אותו, לדעת אותו, ואז אפשר גם להוציא אותו החוצה מאיתנו. אחד מהשורשים הגדולים ביותר של היצרה בתוכנו, זה עניין של הגאווה, ומהגאווה נולד מרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש בתוך הנשמות שלנו בחינה שנקראת מרד בקדוש ברוך הוא. לא שאנחנו לא מאמינים בו. אנחנו מאמינים בו, אנחנו מקפידים עליו, והוא לא מתנהג איתנו בסדר, ויש בעיה בהנהגה. זה נקרא נקודת המרד בנפש. וזה עמוק מאוד מאוד. נקודת המרד בנפש היא מאוד מאוד עמוקה. מאוד מאוד עמוקה. והקדוש ברוך הוא רוצה לסייע לנו לברר את נקודת המרד בנפש, וזה מאוד קשה לברר את זה. מהרבה סיבות זה מאוד קשה לברר את זה. דבר ראשון, מסוכן מאוד לחשוף לפני האדם את הנקודה הזאת, שאדם ירגיש אותה. כי אם זה צף ועולה, אי אפשר לדעת למה בן אדם יגיע. יכול להיות פה להתחיל ממש מריבות. ממש אדם בבלבולים יכול לקחת אבנים ולזרוק כלפי מעלה. לא מציפים את זה בתוכנו. אבל צריך לדעת, זה סייעתא דשמיא הגדולה שלא מציפים את זה בתוכנו. זה מה שמנשה אמר לרב אשי, אם היית בדור שלי, אנחנו ביררנו את נקודת המרד הפנימית. אם היית בדור שלי, אתה היית רץ לעבוד עבודה זרה. לכן הבן של מנשה נקרא אמון. היה מלך שושלת דוד, שושלת המשיח, ובא על אמו. היא אמרה לו, למה אתה בא עליי? אין בזה שום דבר. מה הוא אמר לה? להכעיס. אם נתבונן בזה, הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא? הוא מאוד מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא מוכן לעשות את הדבר הכי מוזר בעולם, הכי משונה בעולם, כדי להכעיס את הקדוש ברוך הוא. קודם כל יש פה המון אמונה בבורא עולם. אבל מה נכנס בו? לעשות כזה דבר הכי נגד הטבע, מה הנקודה שלו? מרד. זה נקודת המרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אתה רואה ירובעם בן נבט אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני לא לפני בן ישי, בית קסיה, בית גליה, לא חוזר בתשובה. והולך, הולך לעשות עבודה זרה, הולך לעשות עבירות. גדול החכמים היה באותו הדור, ירובעם בן נבט. נקודת המרד זה נקודה מאוד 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 פנימית עמוקה ונוראה בנפש האדם. זה לא פשוט הבירור של נקודת המרד. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו לברר את זה. איך? שהוא מביא אותנו למצבים של הסתרה, של חושך, ובעצם הוא אומר, תמתינו, אל תמרדו בי, אל תכעסו עליי, אל תקפידו עליי שאני עושה את זה, אני עושה את זה לטובתכם. ולצערנו הרב, לפעמים אדם, הייאוש זה בא מנקודת המרד. כן, אנשים אומרים, לא, זהו, סגרתי את החשבון, לא רוצה קשר וזה. אבל צריך לדעת, אם זה מתגבר, סימן שלאדם יש תיקון בנקודת המרד. כמו שסיפרתי פעם, שדיבר איתי אחד מהלוחמים הגדולים, הוא גם אמר לי, תומי לפיד, מה הוא אמר לי? אמר לי, אני לא סולח לו, זהו. תראה, אלה שמורדים הם מאמינים. מה אומר לי? אני אבוא למעלה, ישאלו אותי שאלות, יש לי תשובות לכל השאלות. נבין, כל נקודה של יצר רע חייב להיות לשורש בקדושה. כי אין מציאות לשום דבר אם אין ניצוץ קדוש בתוך זה. לכאורה, איזה ניצוץ קדוש יש בתוך המרד?
כתוב בספר דברי הימים, כתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה הוא עשה? הוא התייעץ איתנו. ברגע ההתייעצות הזאת, אנחנו לא מבינים איפה זה היה, איך זה היה. זה היה במקום מאוד רוחני, מאוד עליון. הם היוצרים היושבים עם המלך במלאכתו. זה פסוק בדברי הימים. חז"ל דורשים על זה, הם היועצים היושבים עם המלך במלאכתו. מי זה היועצים? אנחנו, נשמות ישראל, שייעצנו לקדוש ברוך הוא בסדר בריאת העולם. איך זה היה? מה זה אומר? זה גבוה מעל גבוה. אבל היה מציאות כזאת שהוא התייעץ איתנו. מה קרה? מכאן משתלשל ניצוץ קדוש של חשיבות מאוד גדולה שיש לכל נשמה יהודית. אנחנו מרגישים מאוד חשובים. אנחנו באמת חשובים. זה לא טעות. באמת כל נשמה יהודית יש לה חשיבות גדולה מאוד, והקדוש ברוך הוא כביכול מתייעץ איתנו. הוא מתייעץ איתנו. בגלל שיש לנו ניצוץ כזה גבוה של חשיבות, לכן על זה מתלבש העץ הרע של המרד. רגע, אתה מתייעץ איתי? אז אתה לא בסדר. הנה, אתה שאלת אותי? אז הנה אני אומר לך, נקודת המרד מתלבשת על נקודת החשיבות שלנו, שכביכול הקדוש ברוך הוא באמת מתייעץ איתנו. אם אדם, הצדיקים, העבודה שלהם זה מאוד לברר את נקודת המרד. ואיך הבירור נעשה הלכה למעשה? לא לכעוס ולא להקפיד על שום דבר. זה קל. רק לא לכעוס על שום דבר, אבל בשום מצב. ברגע שאדם יזכה לא לכעוס, וזה עבודה של שבוע, שבועיים, שלושה, לא כועסים על שום דבר, תיקנו את נקודת המרד. עכשיו ברגע ש... כמובן, אמרנו, אנחנו יודעים שזה הלוואי 10 שנים והלוואי 20 שנה שנתקן את נקודת הכעס והמרד שבתוכנו, והצדיקים שתיקנו את זה, הקדוש ברוך הוא באמת מתייעץ איתם. עכשיו כבר הוא מתייעץ איתם. צדיק שתיקן את נקודת המרד, הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתו בהנהגת העולם. עד כדי כך, זה אומר, כמו שאצל אברהם, אבל התורה מגלה לנו על כל הדורות. איך אעשה לסדום בלי להתייעץ עם אברהם? אני חייב לספר לו מה אני הולך לעשות. כביכול הקדוש ברוך הוא מרגיש, כביכול הוא חייב לספר. הצדיק שתיקן את נקודת המרד, אז ברגע שהוא תיקן את נקודת המרד, את הקליפה של היועץ הוא תיקן, אז הוא חזר להיות, אז חזר לשורש האמיתי שלו, שהוא יועץ. אז כך, לפעמים אי אפשר לדבר. לפעמים אין מרצים אדם בשעת כעסו. עכשיו הוא כועס על הקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט. אז לפעמים אי אפשר לדבר. אבל מה שכן חשוב, זה לאהוב ולרחם ולהתפלל עליו. להסתכל עליו בעין טובה. להבין, כנראה יש לו שורש מאוד גדולה בחשיבות, לכן יש לו קליפה גדולה מאוד של מרד. להסתכל עליו בעין טובה, לא להסתכל עליו בעין לא טובה. ואז בעצם הנשמות מאירות זה לא זה. לאט לאט מבררים, לאט לאט מתבררים ומבררים. ברגע העבודה שלנו בזה, זה לא להיפרד. נפשית, הכוונה. לא להיפרד. זה מה שרבנו תורה רשפי ב' זה להתחבר אפילו אם אתה רואה בן אדם שאתה היית רוצה לתפוס אותו, לתת לו כמה סתירות. תחבר איתו באהבה, לא להיפרד. וזה מה זה גורם שמשמיים יביא אותו לנקודה שאתה חושב שהוא צריך להגיע. אם מסתכלים בעין אמיתית, משמיים. ראינו את זה כמה פעמים, את הנקודה הזאת. יש לפעמים נקודה של מרד, באמת האדם מסכן, לא, הוא לא יכול לברר את זה. אבל ברגע שיש לימוד זכות עליו, משמיים מה עושים? מתחילים לסובב אותו. זה יקיפו בהלכות, רבנו אומר, זה צרת עד שהגיע לצרת הבת, עד שמגיע לנקודת צר השכינה, בתוכו, אז מקיפים אותו. סיבובים סיבובים, והבן אדם יגיע. אם נסתכל אחד על השני באהבה, הבן אדם יגיע לנקודת האמת שלו. אולי ככה, עכשיו לא, לאחרונה היה איזה סיפור, יהודי, שלא אני אישית, אבל ניסו לעזור לו בכל מיני בחירות, והוא היה בנקודת מרד או מאוד מאוד גדולה. זה לא הסכים. אז הייתי קצת קשור לזה מרחוק, אבל הייתי קצת קשור לזה. אמרתי, טוב, מה אפשר לעשות? אין עם מי לדבר, הוא בנקודת מרד. אבל אמרנו, דימרנו, לא להקפיד. תסתכל על הבעין טובה. מה שהקיפו בהלכות, בצרות, סיבובים, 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 מה שלפני איזה חודש, קיבל את הסתירה האחרונה שהיה צריך לקבל, ברחמים, באמת ברחמים. איך הוא בא עכשיו ומדבר? אחרת לגמרי. הוא אומר,
הוא ממש ביקש, בלא ממקום רע, מקום טוב. מקום, ממש מקום, הוא עבר את תהפוכות נוראות, אבל אתה רואה את הרחמים של הקדוש ברוך הוא, הביא אותו למקום טוב, הוא אומר, רבותיי, אני צריך עזרה, תעזרו לי. ועכשיו זה פתח פתח לישועות נוראיות בחיים שלו, הדבר הזה. העיקר זה, העבודה שלנו זה לא להיפרד נפשית ורוחנית, גם אם אנחנו רואים את השטויות הכי גדולות. כי עצם העובדה שאנחנו מסתכלים בעין טובה ומבינים, הוא מורד. כנראה שיש לו יצרה מאוד גדול, שהוא לא יכול לברר את זה. אותו דבר במידות, אותו דבר בתאוות. זה מה שפרי הארץ אומר, פשט שופטים. אתה לא יכול להבין למה עומד בניסיונות האלה, והעין טובה גורמת שהקדוש ברוך הוא יסובב אותו ויביא אותו לתיקון שלו. זה באמת נקודה מאוד... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.